שלום לכולם, כאן ספי פררה, התלמיד החדש, והיום אני אסביר לכם איך להעסיק חברה לחיים. כן, אני... יש דברים שאסור להגיד לבת, כי זה מרחיק, ויש דברים שכדאי להגיד לבת, כי זה מקריב. לדוגמה, שיו, מה זה הריח הזה? יש לך ריח של קבב? מרחיק. איזה ריח טוב יש לך, מאכלת בורגול? מקריב. כי זה ידוע שבנות אוהבות בורגול. יו, איזה שיער, מה זה? הסתפרת אצל וטרינר? מרחיק. יו, איזה שיער שופע יש לך, ממש מלא. זה מזכיר לי את השיער של סבא שלי. מקריב. למה? כי אני מאוד אוהב את סבא שלי. למרות שהוא לא איתנו. תגידי, אני רואה שאת אוהבת חיות. מקריב. איך אני יודע? כי את מגדלת קינים בשיער. זה מרחיק. וככה, אם תגידו את הדברים הנכונים, אז אחת לעשר בנות תקבלו חברה לחיים, או תשע לעשר בנות תקבלו אגרוף לפנים. אבל ככה זה, אהבה זה כואב. הנה בת עוברת, אני אנסה. סליחה, עשית גרפס או שהקינים שלך אכלו בורגול? נראה לי קוראת למשטרה, אני חייב לזה.